זה סקר שנעשה ממש בימים אלה, נמצא שהמגזר החרדי הוא השנוא ביותר בישראל. סקר ידיעות מעלה נתונים מדהיגים, החרדים הם המגזר הכי שנוא בישראל עם 32% עוינים ורק 16% אוהדים. כן, כמובן שדבר שיש פה להדאיג, יחד עם זה אפשר להבין את זה, כמו שהיהודי שנוי על ידי הגויים, זה אותו דבר, הלכה עשיו שונא ליעקב, כמו זה יעקב ישתם יושב עלים עלי תורה, הלכה שונאים אותו. כל הצנעה הזאת הולכת וגוברת, ובעצם חז"ל אומרים מסכת סנהדרין שאחד הסימנים, בעצם כמה סימנים שמראים שאנחנו קרובים למשיח, זה קטגוריה בתלמיד חכמים והשנאה לתלמיד חכמים בצורות שונות, אפשר לזה בפרק חלק בסנהדרין. אם כן, נראה טבלה מעניינת שחיפשנו בספר דברים שהוא כנגד האלף שלנו, וחיפשנו את הפגישה הכתובה של שנאת החרדים, כמו שזה יכול להגיע במשפט אחד והדילוגים באותיות, אבל זה מופיע הפגישה הכי טובה. אם כן, יש לנו את המילה שנאת החרדים, ולא יומן, בדיוק מופיע פה משיח, השם לוקחה, מעניין, ומעניין שבשנה השביעית, כי נראה שזה הזמן שהמשיח באמת מקווה שיבוא והאמת יתגלה. כך כפי שמענו את הבריאות, והמעניין זה שזה מופיע בספר דברים, שזה כנגד האלף שלנו כפי שמרגון לבילנה, ומה שחז"ל אומרים שהשנאה הזאת שהיא אחד מהסימנים לפני ביאת המשיח, קטגוריה ותלמידי חכמים, וגם שר מרע משתולל, כפי שמסבירים הפרשים, שמי ששר מרע, מי ששר מרע שומר מצוות ולא מתעניין בתרבות החילונית, כן, משתולל, הוא שלא בסדר, ככה מסבירים את זה. אם כן, התופעה הזאת יש בה עידוד גדול שאנחנו מאוד קרובים לביאת המשיח. אם כן, עוד פעם, ספר דברים, הפגישה הכתובה של שנאת החרדים, וממש עם משיח השם אלוקיך, משנה השביעית גם הזמן, תשע"ו מופיע פה בדילוג, ממש בבסיס של הטבלה הזאת, והשנה תשע"ו, כמובן, ששנה רגילה לגאולה, ונקווה באמת שבקרוב המשיח יבוא ויעיר את התורה, את הקדושה ואת החרדים.